אתם זוכרים את הטלוויזיה של פעם? אותה טלוויזיה שבשביל לראות אותה היינו פותחים את העיתון, מסתכלים בלוח השידורים, מחכים לשעה הנכונה, ואז רצים לטלוויזיה. הטלוויזיה הזאת שרצנו לראות אותה לא מאוד נחשבה. למעשה, מי שצפה בטלוויזיה נתפס קצת עצלן או טיפש או לא עושה שום דבר, כי הטלוויזיה כל הזמן שמה לנו בעיקר זבל בראש. או כמו שקרא לזה שלמה ארצי, זה היה מכשיר של טמטום. אני כאן ומדליק את מכשיר הטמטום, רואה ערוץ של סרטים, ערוץ של סוטים, זה מה שנשאר. אז מה קרה פתאום שמכשיר הטמטום הפך להיות אחת האומנויות הכי חשובות של המאה ה-21? איך זה קרה פתאום שאורי קליין, מבקר הקולנוע של עיתון הארץ, הכריז ב-2017 שנעשה כיום בטלוויזיה, תשימו לב, עשיר, ייחודי, מקורי ותובעני יותר מרוב היצירה המופקת כיום בקולנוע האמריקאי. מה קרה פתאום? כמו הרבה דברים בארצות הברית, הכל מתחיל בכסף. בתחילת שנות ה-80, שלוש הרשתות הגדולות בארצות הברית, CBS, ABC ו-NBC, בצרות. אחרי שהיו רגילים ל-90% רייטינג ביחד, במילים אחרות 30% לכל ערוץ, הקהל האמריקאי מתחיל לברוח לכבלים, לוידאו הביתי, והרייטינג צומח, ושהרייטינג צונח, ההכנסות צונחות. מה עושים? החליטו במקום לפנות ל-30%, בואו נפנה לקהל שהוא מרוויח יותר כסף, שלרוב זה קהל משכיל יותר וליברלי יותר. במילים אחרות, בואו נפנה לקהל איכותי, שהמפרסמים מאוד אוהבים וישקיעו בסדרות. ואז פתאום בשנות ה-80 מתחילות להיות סדרות כמו היל סטריט בלוז, או בלוז לכחולי המדים, מונלייטינג, או בלשים בלילה, וכמובן גולת הכותרת של שנות ה-90, שרק השבוע חזרה, טווין פיקס. אבל זה לא כל הסיפור, כי משהו השתנה בטלוויזיה בשנים האחרונות, והמצב הזה של משפחה שיושבת יחד בסלון ורואה טלוויזיה הולך להיות אוטוטו מוצג במוזיאון. ולמה זה קרה? כי במקום את הדבר הזה, הטלוויזיה הישנה, שהיא תכף תופיע לנו, בסלון אנחנו מתחילים לקבל טלוויזיות בכל מקום. It's the TV you want, when and where you want it. In the next few moments, we'll show you just how easy it is to enjoy this incredible mobile viewing experience on your computer, tablet, smartphone, or other internet-connected devices. מחשב, טאבלט, סמארטפון, אפשר לראות את הטלוויזיה בכל מקום, ומהבחינה הזאת אני כבר לא צריך את לוח השידורים. כי בטאבלט ובטלוויזיה ובמחשב אני יכול להיכנס ל-VOD או ל-YesMax שלי או ל-Ot Magic או כל דבר אחר שבעצם משאיר אותי חופשי לחלוטין מלוח השידורים, מבטל לחלוטין הצורך בשעון. אותו דבר נטפליקס, מי שלא מכיר נטפליקס, חברת אינטרנט שאפשר גם לראות בארץ, שאין בכלל לוח שידורים, אין בכלל ערוצים, הכל זה VOD. VOD, מי שלא יודע, ספריית וידאו אחת גדולה, שאני בוחר מתי ואיך לראות, ואם לא בא לי לשלם, אני גם יכול לעשות את זה באופן לא חוקי בכל מיני אתרים שאני לא מכיר. מהבחינה הזאת, השעון הזה נעלם, והיום הרבה אנשים בכלל צופים בבינג' וואצ'ינג. מה זה בינג'? בינג' זה לטרוף או לבלוף. כשאני צופה בבינג' וואצ'ינג, אני צופה בפרק ועוד פרק ועוד פרק, ואולי לא ישן כל הלילה, כי אני צופה בבת אחת בכל העונה. אז נכון, יש לזה גם משמעויות שליליות, כמו, אולי זה כמו להתמכר לסמים, אולי זה מאפנט, אבל היום כאלה שטוענים שדווקא טלוויזיה, ולאו דווקא ספרות, הופכת אותנו לאנשים יותר חכמים. כמו שניו יורק סתם טענו כבר לפני 10 שנים, וכמו שאומרת חוקרת הטלוויזיה צ'רלוס ברנסטון, הטלוויזיה הטובה, החדשה, בניגוד לזו הישנה, הרעה, הממכרת, איננה משודרת עוד ברשתות השידור הרחב. בארצות הברית זה NBC, ABC, בישראל זה ערוץ 2, ערוץ 10, כאן או מה שזה לא היה עכשיו, אלא היא טלוויזיה שמשלמים על מנת לראות אותה, או צופים בה ב-DVD, או ב-VOD, או ב-DVR, או כל מיני שמות כאלה, או בנטפליקס.
במקום להיות מקושרת עם עקרת הבית, שזה כמובן עבור הרבה אנשים הדבר הכי גרוע שיש, הטלוויזיה החדשה היא צעירה, חכמה, בתנועה, מורדת או נרכשת על פי הצורך. למעשה, אולי זה בכלל לא טלוויזיה, אולי זה משהו אחר? שלום, זה סדרות של HBO. It's not TV, זאת לא טלוויזיה, זה HBO. מה זה ה-HBO הזה? HBO זה חברת כבלים בארצות הברית שנקראת כבלים פרימיום. זאת אומרת שלא כל מי שמחובר לכבלים בארצות הברית יש לו את HBO, הוא צריך או צריכה לשלם במיוחד. ובשביל שאנשים ישלמו במיוחד, HBO צריכה למתג את עצמה כמשהו שהוא טוב יותר, או איכותי יותר, או לא טלוויזיה, כי טלוויזיה נתפסת רעה. ולכן HBO ממתגת את עצמה החל מסוף שנות ה-90 כלא טלוויזיה. מה בין HBO למשחקי הכס? משחקי הכס היא כיום התוכנית הכי נצפית ב-HBO, היא כל כך נצפית שהם מתים מפחד מה יקרה שהיא תפסיק להיות משודרת עוד שתי עונות. ואיך יוצרים את הדרמה שהיא לא טלוויזיה? דבר ראשון, בטלוויזיה בארצות הברית אסור להראות אלימות, לפחות לא אלימות מדממת. על מנת להבליט שאנחנו לא טלוויזיה, אנחנו נראה טלוויזיה מדממת. אני מציע למי שלא אוהב לראות אלימות, ברגע זה להוריד את הראש ולעצום עיניים. יש פה כמה סצנות לא פשוטות מהכמה פרקים הראשונים של משחקי הכס. אין אלימות, יש כללות. עוד משהו שאסור לעשות בטלוויזיה בארצות הברית זה לקלל. למעשה יש בדיוק 7 מילים שאסור להגיד. There are 400,000 words in the English language, and there are 7 of them you can't say on television. You know the 7, don't you, that you can't say on television? Shit, piss, fuck, cunt, cocksucker, motherfucker, and tits. חסכתי לכם את התרגום, אז עוד פעם, אם אני רוצה להראות שאני לא טלוויזיה, אני עושה את זה. אנחנו רק בפרק השני או שלישי. דבר שלישי שאסור להראות זה כמובן סקס. אז אם אפשר בפרק הראשון להראות אח ואחות שקצת יותר מדי אוהבים אחד את השני ולא בתנוחה המיסיונרית, מה טוב. עוד פעם, מי שלא נעים לו שיעצום עיניים. פרק ראשון, אח ואחות. עצרתי. הביקורת על משחקי הכס שמדובר בסדרה שעושה פורנו בעצם, או ערוץ שעושה פורנו, מגיעה גם לאינטרנט, ואחת הפרודות היפות שעשו עליה זה, הם מציגים כמה צעירים שמתארים לחברים ולמשפחה סצנות שהם הולכים לגלם, ואז החברים במשפחה אומרים, השתגעתם? אתם הולכים להשתתף בסרט פורנו. שימו לב מה קורה. Hold on. Kelly, sweetheart, you just got a role in a porn. You're doing porn? Porn? Porn. You did a fucking porn. What? No, it's HBO. Oh! Oh, I love you so much. I'm so proud of you. Oh, thanks, Mom. And action! It's not porn. It's HBO. With a hug. היה פעם שופט בארצות הברית שאמר שפורנוגרפיה זה עניין של גיאוגרפיה. וברגע שאני עושה סקס ב-HBO, שזה אומנות, זה הופך להיות לגיטימי. נקודה נוספת שבעצם, עד עכשיו דיברתי מה לא. בואו נדבר קצת אולי מה כן, למרות שזה עדיין אין פרסומות. ב-HBO אין פרסומות. הם לא נשענים על רייטינג, הם נשענים על מנויים, ומהבחינה הזאת זה שאין פרסומות, זאת אומרת שאני לא צריך להתחנף לא לצופה, ולא למפרסם. תראו איך הסדרה עמוק באדמה פותחת את הפרק הראשון שלה בעונה הראשונה. פרסומת פיקטיבית למכונית שמובילה ארונות קבורה.
sleek, sophisticated, seductive. The new Millennium Edition Crown Royal Funeral Coach. Because your loved one deserves the very best in style and comfort. ואז הטלוויזיה נכבאת בכוונה, והסדרה מתחילה. נראית מישהו שאחד הגיבורים של הסדרה נוסע במכונית, שהיא לא בפרסומת, ובסוף הסצנה הזאת... טוב, בסוף הסצנה אני ארוס לכם, הוא מת על ידי דריסת אוטובוס, כי זאת לא פרסומת. תראו, לא אמרתי כלום על משחקי הכס, לא סיפרתי לכם על מה הסדרה, מאוד פשוט. אין סיכוי שנספר לכם על מה הסדרה, היא כל כך מורכבת. רק בפרק הראשון יש משהו כמו 30 דמויות, ניסו לעשות את זה, נראה לכם ניסיון להסביר את הסדרה, גם מי שלא שולט, גם מי שכן שולט באנגלית, מאוד קשה להבין מה קורה פה. שימו לב, זה חלק מהדמויות, לא כולן. Over in Westeros, Lord Eddard Stark, a.k.a. Ned, is asked by his friend, the king, Robert Baratheon, to be the hand of the king, a.k.a. right-hand man. Ned doesn't want to go, but that's his boy. So he uproots his family and heads to King's Landing. Nice family, right? Don't get attached. I'm just saying. Over on Essos, the exiled children of House Targaryen want King Robert dead and the throne back in their family. Before Robert, it belonged to their father, the Mad King, who tried to burn everybody in the kingdom to a crisp with wildfire until this motherfucker killed him. Now, he's the king's brother-in-law, the queen's twin brother. Put a pin in that, because that's important. Now, Daenerys Targaryen gets married off to Khal Drogo, leader of the Dothraki, in exchange for using their badass army to take the throne back. At least, that was the plan. יש לי וידוי קטן. ראיתי את משחקי הכס פעם ראשונה, ואז הגעתי לעונה השישית ואמרתי, יאללה, מגניב, נראה עוד פעם. בפעם השנייה שראיתי, הבנתי שלא הבנתי כלום. כמות הדמויות והיחסים, זה רק חלק מהדמויות. צריך באמת יכולת ריכוז ויכולות קוגניטיביות לא פשוטות בשביל להבין מי נגד מי ולמה, שלא לדבר על זה שעד שאתה אוהב מישהו, רוצחים אותו, קורטים לו את הראש. עצוב מאוד. ופה הגעתי בעצם לנושא. אני חוזר להתחלה, היום הטלוויזיה זה אחת האומנויות המרכזיות, לפחות האומנויות הפופולריות, והיא עדיין נאבקת על זה, נגיד שהסופרנוס יוצא, אז הם עושים את הדבר הזה, מזהים, נכון? דה וינצ'י, הסעודה האחרונה, אז לא רק הסופרנוס עושה את זה, גם משחקי הכס עושים את זה, עוד פעם, דה וינצ'י והסעודה האחרונה, אבל לא רק הסעודה האחרונה, איכשהו דה וינצ'י נורא אהוב, כי יש את המונליזה, יש את ה... גברת במקום חמוס, אני לא יודע אף פעם מה זה, זרקונים. ובמובנים מסוימים, כותרות הפתיחה כמעט מבקשות מאיתנו, הולכת לדווינצ'י, בוא נראה קטע מכותרות הפתיחה. אז נכון, הן מחזירות אותנו לימי הביניים בתחושה, אבל הן מחזירות אותי גם לעוד מישהו. אני מאמין שתנחשו מי זה עוד מעט. אני רק מראה קטע קטן בגלל הזמן. מה כל הגלגלי שיניים האלה מזכירים לנו? את זה. מי עשה את זה? דה וינצ'י. במילים אחרות, הטלוויזיה כמעט מבקשת מאיתנו לראות את עצמה כאומנות החדשה. HBO כבר לא מכריזה על עצמה It's not TV. הטלוויזיה כבר בשנים האחרונות לא צריכה להגיד שאומנות, אבל עדיין היא מציגה, או לפחות שמה במרכז את משחקי הכס. אני אראה לכם פרסומת ממש מהחודש האחרונות של HBO, שבוחרת לקחת את הדמויות ממשחקי הכס ולשים אותם במרכז. Hey, Jamie Lannister, make a noise with your mouth. Dance for me. It's impressive if it isn't some form of corporate bullying. By which I mean... אז במקום It's Not TV, זה מחבר אותנו, כי זאת האמנות החדשה. תודה רבה.